הוא עזר לנו איזה פרייר. אין לך איך לצאת מהסיטואציה שאתה נמצא בה, בוא אני אסביר לך משהו. הכל טוב, אחי. בטיפול. אמרתי לך כבר, אתה לא תעשה דברים שאתה לא חושב עליהם לפני. הכל טוב, אתה כנראה לא מבין מה עשית עכשיו. יש פה 3 אנשים שחמים לך פה על התחת. הכל טוב, אחי. זה טופן, מה אתה חושב? טופל? כן, תעשה מה שאתה.